זה נקרא עבודה. כי לאדם קל ללכת עם כיוון אחד, אבל ללכת עם שני כיוונים הפוכים זה קשה. והוא נתן לנו כמה וכמה דוגמאות. מה שכרגע הוא אומר כאן זה שהעבודה הרוחנית היא לא אחד ועוד אחד זה שתיים. כלומר, הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני עובד, לומד תורה, מקיים מצוות, עושה מה שמבקשים, ולא הגעתי לתוצאות. מהם התוצאות? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מאיתך? כי אם לאהבה את השם ולהיראה אותו. לא הגעתי לאהבה, לא הגעתי ואהבת לרעך כמוך, לא הגעתי ליראה, ועשיתי, הלכתי לפי כל ההוראות. אז התשובה היא שזה באמת לא הולך ככה. צריך לדעת האמת שאין ההשפעה בה מחויבת בדרך קודם ונמשך. כלומר, זה לא מחויב להיות שאתה תיתן עבודה ואתה תשיג תוצאות, כי הבורא הוא לא כספומט. כספומט אתה מכניס והוא מוציא לך, ועם הבורא זה לא הולך ככה. שזה שקר מוחלט המתברר מכל דרכי העולם הזה. אלא איך זה הולך? בסוד שכר דווקא. פירוש שעניין השכר אין ונמשך. כל המאמר הזה יושב על עניין אחד. העניין הוא שהבורא ברא פה את כל המציאות, נולדנו לתוך מציאות ומבקשים מאיתנו עבודה. אם אין אני לי מי לי, אם לא נעבוד לא נשיג כלום. אז יש כאן בעיה גדולה מאוד. מה הבעיה? שאנחנו עובדים, אז אנחנו מרגישים את עצמנו שותפים מלאים לתוצאות. וזה שקר. על זה יושב המאמר הזה. מצד אחד מבקשים מאיתנו עבודה, מצד שני אנחנו צריכים לדעת שהתוצאות לא מחויבות להיות על פי העבודה, אלא הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התוצאות בלי שום קשר לעבודתנו. כי אם התוצאות מחויבות על פי העבודה שלנו, זה אומר שיש שתי רשויות, הרשות שלנו והרשות של הבורא, ואנחנו שותפים. ועל זה הוא בא ואומר, לא, זה רק נראה כך. אבל בסופו של תהליך אנחנו צריכים לדעת שיש רק רשות אחת בעולם, רק הרשות של הבורא. אז אנחנו מתחילים ככה וגומרים ככה, בצורה שהאמת מתבררת בסופו של דבר. אין כאן שתי רשויות, שתי רשויות זה סוג של עבודה זרה.
כאילו האדם בא ואומר, אני לומד תורה ומקיים מצוות, אז אני מצפה לתוצאות. הדמיון הטבעי שאנחנו פועלים, ואנחנו צריכים לבחור, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, בחרת בחיים. אז רוצים שאנחנו נאמר אם אין אני לי מי לי, ונעבוד ונתייגע ונעלה ונרד ונשבר ונאסף בחזרה, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להמליך את הקדוש ברוך הוא על כל המערכת הזאת שלנו. שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, שאין כאן שתי רשויות, רק הוא בלבד. זה בתמציתיות העניין של העבודה שהוא מדבר עליה כאן, עבודת השם. מתחילים עם אין אני לי מי לי, וגומרים אני לכשלעצמי מה אני. זה הכל עושה הבורא. אז למה שהוא לא יעשה את הכל? שיעשה הוא את הכל וגמרנו. שישחרר אותנו. התשובה היא לא. אנחנו חייבים לבחור ולהתייגע ולהתאמץ, שעל ידי ההתאמצות שלנו אנחנו משיגים כלים. כי כשהאדם מתייגע, אז מתחילים להיות בו חסרונות וביקושים וצרכים וגעגועים. ואחרי זה הבורא נותן לנו את מה שצריך. אבל לא שאנחנו השגנו את התוצאות. זה מה שכתוב כאן. היוצא מזה אני קורא עוד פעם מההתחלה, שלעבודה חייבים באמת. ורק היא רצויה לפניו יתברך, להמשכה טובה. אי אפשר להמשיך טובה אם היא לא כלולה משני ההופכים הללו ביחד. אם רק אנחנו עושים או רק הוא עושה, זה לא טוב. כי העיקר היא אהבה שכלית כמובן. מה זה אהבה שכלית? אהבה שצומחת מתוך ההבנה שהבורא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. אבל צריך לדעת האמת שאין ההשפעה בה מחויבת בדרך קודם ונמשך, שזה שקר מוחלט. המתברר מכל דרכי העולם הזה, אלא בסוד שכר דווקא. פירוש שעניין השכר אינו בבחינת קודם ונמשך. כמו שלא ייתכן לומר לבנו, אכול כיכר זה, ואני מבטיח לך שביעה בשכרו. המושג שכר לא נופל על הדבר הזה. אם אתה תאכל כיכר, אז תסבע, אבל זה לא שכר. שכר זה דווקא על דבר שהוא לא מחויב באופן טבעי, אלא אתה מקבל אותו באופן מלאכותי. אבל אם אתה אוכל כיכר, ברור שתסבע. אז זה לא נקרא שכר. זה תוצאה טבעית. כי זה אינו בבחינת הבטחה ושכר כמובן, אלא הוא חיוב נמשך. אז הוא רוצה להוכיח לנו כאן, שהמושג שכר זה לא חיוב נמשך. וכמו כן, אין השגה נמשכת מהעבודה כלל. זאת אומרת, אני חושב
שאם אני עובד את השם, אני לומד תורה ומקיים מצוות, אז אני אשיג איזושהי השגה אלוקית. אז הוא אומר לו, לא חייב להיות. אלא אדרבה, הוא הופכי מקצה אל הקצה. למה זה הופכי? כי כשאדם עובד והוא מרגיש שהוא עובד והוא מתאמץ, אז הוא לא יקבל את ההשגה האלוקית. למה? כי אז זה יראה שהוא פעל את ההשגה האלוקית, והבורא לא רוצה שזה ייראה כך, כי זה שקר, שקר מוחלט. לכן הוא אומר, ההשגה לא נמשכת מהעבודה, אלא מה? הופכי. מהעבודה לא נמשכת השגה. כמו שמתברר כל צורכו מבחינת העונש של גיהנום. מה זה העונש של גיהנום? מבחינת עבודת השם, מה זה גיהנום? גיהנום זה התנתקות מהבורא. זה גיהנום. זאת אומרת, אם אדם עובד וסבור שהוא פועל על ידי העבודה שלו את כל התוצאות, לזה הוא קורא גיהנום. כי גיהנום משמעותו התנתקות מהבורא והתנתקות מהאמת. אבל בכוח שליטות להבטיח זה, כמו אומר לבנו, אל תאכל ואבטיח לך שביעה שלמה ותענוג יותר מאוד. שזה כבר משהו לא טבעי. אל תאכל ואני מבטיח לך שביעה. מראשם ועד רגלם, ואינם רואים כלל בשום אופן לאור הגנוז הזה, ולכן אין עומדים בו זמן מרובה. כנראה מה שהיה צריך להיות כתוב פה, שאנשים שהם עובדי השם, מראשם ועד רגלם הם בטוחים שעל ידי עבודתם הם צריכים לזכות בהשגה האלוקית, בקרבת אלוקים, בחוויה האלוקית. אז הוא אומר, מה פתאום? אדרבה, הם מונחים בשקר גדול. וזה נכון בכל הדברים. אז זה מאוד מעניין כל הסיפור הזה. הפסוק אומר, את דקה ושפל רוח אשכון. זאת אומרת, אדם שפועל ומתאמץ, אבל יודע שהתוצאות לא יכולות לבוא מכוחו. אז בשביל מה לעבוד? בשביל מה לקיים תורה ומצוות? התשובה היא, בשביל להשיג תפילה. זה הכל. לא תוצאות, רק תפילה, הפוך, חסרונות. ואז כשאדם יודע ודבוק באמת הזאת, שהנה אני עובד ואני עושה מאמצים גדולים ושום דבר לא בכוחי, אז הוא באמת יכול לזכות מאת השם. ויש כאן רק רשות אחת ולא שתי רשויות. זו הנקודה. ולמה עשה השם את זה? כי כפי הראות אינה כלל לפי כבודו יתברך.
מה הוא מחפש כבוד? המושג הזה, כבודו יתברך, זה מושג מופשט. הכוונה לגבינו, כבודו יתברך לגבינו, שאם שאם אנחנו סוברים שגם אנחנו פעלנו פה משהו, זה לא לכבודו יתברך. זה לא לכבודו יתברך, זה פוגע בנו, לא בו. זאת אומרת, אצלנו הקדוש ברוך הוא יהיה מזולזל אם אנחנו נבין שגם אנחנו שותפים איתו. וזה אומר שאם אנחנו נגיד חולים, אז הוא כבר לא יכול להשפיע, כי חסר השותף. הוא כבר לא יכול להשפיע, הוא תקוע, כי אנחנו חולים. זה לא נכון. אז כתוב לעתיד לבוא במצב של תחיית המתים, קדוש ברוך הוא יחיה את המתים במומם. אז לפי הפשט, אם אחד מת פיסח, אז הוא גם יקום פיסח. זה הפשט. אבל בעל הסולם כמובן מסביר את הדברים בחינה רוחנית. תחיית המתים זה לא עניין גשמי. זה לא יקום פתאום כל המתים בבתי קברות. זה לא יהיה. אלא תחיית המתים זה מצב רוחני. כתוב רשעים בחייהם נקראים מתים. הרשעים נקראים מתים. מדוע? חיים רק למען עצמם. וממילא מנותקים מהבורא. אז לכן אנשי האגואיזם והאהבה העצמית הם נחשבים למתים, כי הם מנותקים מהבורא. בזמן שהקדוש ברוך הוא יחיה את המתים, כלומר שייתן לאדם כוח להפוך את האהבה העצמית שלו לאהבת אלוקים ואדם, אז זה נקרא תחיית המתים. אנחנו נחשבים למתים אם אנחנו חיים למען עצמנו, ולכן אנחנו לא יכולים להרגיש את הבורא, כי אנחנו מנותקים ממנו. השיעור לרפואת אבישי בן שלום והתינוקת אוריה בצנדי, זמר קרן, או תמר, תמר קרן, בת חפצי בת. אז זה נקרא תחיית המתים, שיאיר אור אלוקי, שיחיה את המוות שבנו, כלומר את הכוח האגואיסטי, יהפוך אותנו לאוהבי אלוקים ואדם, ואז נדבק בו בתכלית הדבקות. אז מה שכתוב שעתידים המתים להחיות במומם, יחיה אותנו עם כל הרצון לקבל שבנו, עם כל האגואיסטיות ועם כל הרשע שבנו, ויתקן את זה. חז"ל אומרים, עתיד הקדוש ברוך הוא להחיות את המתים במומם, שלא יאמרו אחרו.
ככה חז"ל מתבטאים, שלא יאמרו אחר. כאילו שהקדוש ברוך הוא תהיה לו בעיה עם דעת קהל, שאם אחד פיסח יקום והוא פתאום עם שתי רגליים רגילות, אז יגידו זה לא הוא, זה מישהו אחר. אז הקדוש ברוך הוא לא החיה את כל המתים, זה מישהו אחר, אז חסר אחד ברשימה. ככה זה לפי הפשט. ואיך הוא קושר את הדברים האלה אלינו, לעניין שלנו? זהו שאמרו חז"ל שלא יאמרו אדם אחר. כי אם היה השם יתברך מחיה אותם לאחר רפואתם, בבחינת התמימות כל צורכם, אז היו אומרים אדם אחר. פירוש, שאותו האדם שלא היה בו הכישרון הזה, לא היה הקדוש ברוך הוא מחיה. זאת אומרת ככה, אם היה נראה שתחיית המתים נפעלת על ידי שתי כוחות, גם הכוח של האדם לתקן את עצמו ולצאת ממוות לחיים, וגם הכוח האלוקי, אז היו אומרים אדם אחר, כלומר רק אדם שמסוגל לעבוד עבודה שלמעלה מהכוח האנושי, רק אותו הקדוש ברוך הוא יכול להחיות. וזה לא לכבודו יתברך, שהקדוש ברוך הוא תלוי במעשים אנושיים, זה לא לכבודו יתברך. כל הסיפור הזה, זה פוגע בנו. אז לכן הקדוש ברוך הוא מעמיד את האדם עם כל הדברים הכי מכוערים שלו וכל הדברים הכי מגעילים שלו, והוא מרפא אותו בכדי למנוע את הדבר הזה. שלא יחשבו שיש כאן שותפות, אלא רק הקדוש ברוך הוא בלבד. זה מה שכתוב כאן. נמצא שעדיין כוח אחר מעורב בשכרם, שזה שקר מוחלט. לכן נחיה את המתים במומם, ואחר כך בסוד ארץ רפאים תפיל, יבורר דרכם בגן עדן וגיהנום, שאין שום כוח בעולם שיהיה מסייע לבורא יתברך. דברים חזקים ביותר. מה זה אומר לגבינו? שני ההופכים, מצד אחד אנחנו מצווים לעבוד עבודה גדולה מאוד שלמעלה מהכוח האנושי בכל החזיתות, מצד שני אנחנו צריכים לדעת שאנחנו לא פועלים שום דבר, רק הוא, רק הוא בלבד, אין שום כוח אחר מעורב. דברים חשובים מאוד. המאמר הזה צריך לחזור עליו כמה וכמה פעמים. הוא גם כתוב לא פשוט, הוא לא כתוב פשוט. וגם העניין עצמו. מה זה הארץ רפאים תפיל הזה? הארץ רפאים תפיל.
אז המצודת דוד אומר, הארץ תפיל ותשליך לחוץ את המתים הקבורים בה. כאילו תיאור חיצוני של תחיית המתים. כן. זאת אומרת, הרי כתוב שהארץ תקיא אותנו מפה אם לא נלך בדרך התורה. זה בערך אותו רעיון. ותקיא הארץ אתכם ותמאכם אותה. זאת אומרת, השכינה הקדושה שכוללת את כל הנשמות, היא תפיל אותנו במידה שאנחנו מזייפים. אחר כך בסוד ארץ רפאים תפיל יבורר דרכם בגן עדן וגיהנום, שאין שום כוח בעולם שיהיה מסייע לבורא יתברך, ואם אדם יחשוב שיש, אז ארץ רפאים תפיל אותו באמת. דבר מאוד עמוק הדבר הזה, מאוד עמוק. מצד אחד, אז אנחנו צריכים להתאמץ ולהביא תפילות. למה הקדוש ברוך הוא עשה את האימהות הקרות? כי הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילתם של צדיקים. אז אנחנו יכולים לחשוב שיש כאן שותפות. אנחנו נותנים את התפילות והוא נותן את המילוי. הוא אומר לא. לא. הוא לא חייב לנו שום דבר. זה לא, הוא לא כספומט בקיצור. כספומט אתה מכניס, יוצא. זה לא כספומט. הוא לגמרי למעלה מאיתנו. כל מה שאנחנו עושים זה בשבילנו. אבל זה לא שהוא מחויב, זה לא כספומט. דבר מאוד עמוק. מה? כן, אז הוא בא זה שני ההופכים בדיוק. זה שני ההופכים. אז זה שני ההופכים. כן, זה בדיוק שני ההופכים. ואף על פי כן, אנו מצווים להתפלל מאום כדליבה ו... להגדיל את התפילה מה שיותר. אז זה מועיל לנו. זה לא מועיל לו, זה מועיל לנו. הגעגועים, הגעגועים להשם יתברך, זה דבר נפלא בשבילנו. אבל זה לא מחייב אותו, הוא לא כספומט. זה הנקודה. אתה חושב... קיצור, ואף על פי שכתוב למשל שאין תפילת רבים שווה ריקם וכל מיני דברים כאלה, אז חושבים שזה כספומט, אנחנו נאסוף הרבה אנשים ונחלוב אותו. אז הוא אומר לך שלא. שנעשה מה שהוא מבקש מאיתנו. ומה הוא מבקש מאיתנו? ללכת בשני ההופכים. זה עושה לו נחת רוח. מדוע? כי
כי ההטבה הגדולה ביותר והתענוג הגדול ביותר שיכול להיות ליצור האנושי זה השכלת האלוקות במוחה וליבה. עכשיו, זה נקרא השכלת האלוקות, מה שאנחנו לומדים פה. אם האדם יחשוב שהוא פועל על הקדוש ברוך הוא, אז יהיה חסר פה בתענוג ובאור האלוקי. א', בגלל שאתה חי בשקר, וב', בגלל שאתה עושה מהקדוש ברוך הוא כזה קטן, הוא תלוי בך. אז איך יהיה פה וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך? זה לא שם השם אם יש פה שותפים. אז יהיה חסר פה בהטבה. אז לכן, מכיוון שהוא רוצה להיטיב לנברא, אז הוא נתן לנו את סדר העבודה הזה, שבסופו של דבר יתגלה שאין פה שום שותף, והקדוש ברוך הוא מרומם מעל כל ברכה ותהילה, אז יהיה התענוג הגדול ביותר אצלנו. אנחנו נרגיש את הרוממות האלוקית בצורה האמיתית ביותר. מבינים? מבינות? כן. כן. אני חוזר על השאלה. את שואלת, אם יש חוק של שורש וענף, שכל שורש צריך לפחות פעם אחת לנגוע בענף הגשמי ולפעול, אז את שואלת, אז איפה הייתה לנו דוגמה של תחיית המתים בגשמיות? אם אנחנו מבארים שכל התחיית המתים זה בעצם עניין תודעתי, ולא שפתאום כל הבתי קברות יתרוממו, אבל את אומרת, אבל יש חוק שכל שורש רוחני צריך לפעול בענף הגשמי פעם אחת לפחות. מאיפה את יודעת שזה לא קרה? אולי פעם אחת זה כן קרה. למשל, כתוב שאלישע החיה את בן השונמית. הוא היה מת והוא החיה אותו. יש איזה כמה דוגמאות. כתוב, מאוד קשה לאנשים לקבל את הנקודה הזאת שהדברים הם תודעתיים. זאת אומרת, אנחנו כל כך מגושמים שקשה לנו להתנתק מהגשמיות ולחשוב במושגים של תודעה. אנשים תוקפים אותי על זה. אנשים כאילו אומרים לי, אתה כופר בתורה שבכתב, כי אני מסביר דברים בצורה תודעתית, לא בצורה גשמית. אני למדתי פרשת נוח בזוהר, ושם הזוהר מסביר שהיין שנוח שתה זה גר דחוכמה, ג' ספירות ראשונות של החוכמה האלוקית. אז זה בעצם לא יין גשמי. זה יינה של תורה מה שהוא שתה. אלא מה? הוא שתה מג' ראשונות, שזה משקר את האדם עם חף. ולמדתי את זה בצורה חזקה, יש מאמרים חזקים בזוהר על זה. ואז נכנסתי למורי ורבי זצ"ל, ושאלתי אותו, אני לומד פה שהיין זה גר דחוכמה, אז נוח באמת שתה יין או שהוא לא שתה יין? אז הוא אמר לי בשם אביו,
באמת מקרא יוצא מדי פשוטו. מקרא כן יוצא מדי פשוטו. אבל מה אמרו חז"ל? אין מקרא יוצא מדי פשוטו. על המצוות. על המצוות. על המצוות הם אמרו אין מקרא יוצא מדי פשוטו, שצריך לקיים אותם בפשטותם. אבל סיפורי התורה בעצמם, הוא אמר מקרא כן יוצא מדי פשוטו. אז אם הזוהר מסביר שהיין שנוח שתה זה גר דחוכמה, אז זה לא אומר שהוא צריך לשתות יין ממש, אלא זה משל כזה. עכשיו את זה אנשים לא מסוגלים לקבל ותוקפים. כאילו אני אומר שמשהו לא היה. אני לא אומר שמשהו לא היה. הכל היה. השאלה איך זה היה. וראיתי גם בדעת תבונות של הרמח"ל, שהוא אומר, הוא גם עבר הרבה תקיפות. לגבי האכילה מעץ הדעת, אז זה לשון הרמח"ל. הרמח"ל אומר, העץ היה עץ. והפרי היה פרי, והאכילה הייתה אכילה. אלא מה? לא גופני, הוא אומר. העץ הוא עץ, הוא אומר, והפרי הוא פרי, והאכילה אכילה, אבל לא רוחני, לא גופני. לא גופני, רוחני. אז למעשה הוא אומר שמקרא כן יוצא מדי פשוטו. הוא רק משחק פה איתנו. אל תחשבו שאני אומר שלא היה פה עץ הדעת ולא אכלו. מה שכתוב בתורה זה קודש קודשי. רק השאלה אם זה גופני או רוחני. אז הוא אומר, לא, זה לא היה גופני. זה קשה לדעת. האמת היא שקשה לדעת. קשה לדעת. זה קשה לדעת, רק הנקודה היא שאנחנו לא צריכים להיות סגורים, כי ככה בעל הסולם אמר. כך הוא אמר, מילה במילה, נו. מקרא כן יוצא ידי פשוטו. מה שאמרו חז"ל, אין מקרא יוצא מידי פשוטו, זה על המצוות. שלא יבואו חכמולוגים ויגידו, לא צריך קיים מצוות, וזה כל מיני התחכמויות. המצוות צריך קיים פשוטם. כן. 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 אז זה הכל אמת. יוצאים ממצרים, מקבלים תורה. מי אומר שצריך את כל התפאורה הגשמית? כן. נכון. אני הייתי באוגנדה, זה לא משהו שם. קריר? זה 50 מעלות עכשיו, בלי מזגנים. איזה קריר? אין לאן לברוח, רבנו. זה... הבעיה היא שיש הרבה דברים תמוהים ביותר. יש הרבה דברים מאוד תמוהים. זה מתחיל עם הדיבור של הנחש. אני לא יודע באיזה שפה הוא דיבר. אנגלית, מוסלמית, איזה שפה הוא דיבר. וזה עובר הלאה. יש הרבה דברים מאוד מאוד תמוהים. שאין הדעת סובלתם. אז אני לא יודע. ברגע שאני מבאר את הדברים בפנימיות, אז הכל מתיישר. אבל אם אני מתעקש שזה הכל היה מציאות גשמית קיימת, יש הרבה דברים בעייתיים ביותר. הרבה מאוד דברים. דברים מוזרים. חז"ל, חז"ל, הרמב״ם כבר אומר שאין פשט בכלל בחז"ל. על זה הרמב״ם כבר סגר את העניין, שכל דברי חז"ל נאמרו בלשון חידה ומשל.
זה הרמב״ם סגר את זה, גמרנו. שמישהו אומר שבאורי חז"ל האגדתות של הש"ס והמדרשים הם כפשוטם, אז הוא עושה מחכמים טיפשים. ככה הרמב״ם אומר. אני לא מדבר על חז"ל, חז"ל בכלל, מה יש לדבר בכלל? ללכת וללמוד חז"ל כפשוטם זה פשוט עבירה מדאורייתא. אתה לוקח את חכמי ישראל, אתה עושה מהם אידיוטים. השבת הזאת נתקלתי באיזה מדרש. מדרש. אומות העולם לא היו ולא עתידים להיות. מדרש. לך תבאר את זה. ככה אומר, אומות העולם לא היו, לא היו אומות העולם, ולא עתידים להיות. אני צריך להסתכל. לא זוכר בדיוק. משהו, תנחומה משהו. יש הרבה דברים מוזרים, המון דברים מוזרים. כן. כן. יכול להיות, יכול להיות. יכול להיות, כן. הכל יכול להיות. ומה תגידי על פרשת השבוע שעבר? שם כתוב שמשה קצף על בני ישראל שהם לא הרגו את מדיין. הוא דרש מהם להרוג את נשות מדיין. מדובר על אלפי נשים, לפי הפשט. רצח של אלפי נשים, ילדים וילדות. מה תגידי על זה? זאת אומרת, נשות מדיין פיתו את עם ישראל, פיתו את הגברים, וגם באמצעות הפיתויים לזנות הכריחו אותם לעבוד עבודה זרה. זה מה שכתוב. אז עכשיו שם כתוב שמשה קצף, כעס. מה פתאום השארתם בחיים את כל הנקבות? הוא דרש מהם להרוג את כולם. מדובר על אלפי נשים וילדים וילדות. רק ילדות שמתחת לאיזה גיל מסוים שלא ראויות להיבעל, אז עזבו אותם ולקחו אותם לשפחות. אבל ילדות שראויות להיבעל כבר מגיל מסוים ומעלה, אף על פי שלא נבעלו, להרוג אותם. אז מה, איך תסבירי את זה? את מסוגלת לדמיין לעצמך שאני או בעלך ילך ויתחיל לרסס אלפי נשים, לחתוך להם את הגרון, לעשות שם באבי יאר? מסוגלת לדמיין כזה דבר? אני לא. אני לא. וזה פשוט, אז מה רוצים מהנאצים? מה רוצים מהנאצים? הנאצים גם הרגו ילדים וילדות בגלל שהם יהודים. אז גם פה אותו דבר. אז זה תורת הגזע. בסדר, יש שאלות, לא חסר. אני רק שואל אותך על העובדה הפשוטה הזאת, שאם את מסוגלת לקחת חרב ולהצטרף לשורות דאעש ולהתחיל שמה להשתולל על ימין ועל שמאל. מצווה, כן, בעצם מצווה. כן, בסדר, כן, בטח. אז מה רוצים מהחיים של הנאצים? גם הם עשו אותו דבר, מה יש? אותם ציווה האלוקים שלהם, אותנו האלוקים שלנו. זה יכול להיות דבר כזה? זה נראה לי טירוף. עכשיו, כשאתה לומד את זה, את הדברים האלה על פי הפנימיות, על פי הזוהר הקדוש, על פי... אז לא, זה לא שייך בכלל. מדובר הכל על אלמנטים
של מדיין שנמצאים באדם עצמו, ואותם האדם צריך להרוג. אז כבר סיפור אחר לגמרי. סיפור אחר. זאת אומרת, אולי זה נועד לעורר התנגדות גדולה. אבל זה לא מעורר התנגדות גדולה, לצערי. כי יש הרבה מאוד בעם הזה, א', שהם סוג של כהי חושים. לא חושבים בכלל. יותר מדי חם בשביל לחשוב. המוח כבר התייבש. וב', יש סוגים של פונדמנטליסטים שאומרים כן, מה פדרמה, אתם מבינים, מהסוג הזה של אותו רוצח שרצח את שירה בנקי, יש הרבה כאלה, הוא לא בודד. זאת אומרת, אנחנו נעשה בשם השם, אין בעיה, נרצוח, זה נשפור, יש כאלה. כן, פרשת פנחס, הלך לעיני כל ישראל. אז יש, לא חסר, שמקדשים את פעולתו של פנחס. מי להשם אליי, נחריב, נחתוך. נו, איראן הם פריירים על ידינו, אם אנחנו נאמץ את כל ההמלצות. טליבאן יהיו פריירים על ידינו באפגניסטן. קיצר. יש בתורה ארבע מתנגדים. יש. אבל בסדר, אבל סנהדרין שהרגה פעם ב-70 שנה נחשבת קטלנית. משהו אחר. אדם שהוא, אתה מבין, פעם ב-70 שנה היא הרגה, אז היא נחשבת קטלנית. זה דבר שהוא נדיר, נדיר מאוד. בכוונה התורה נתנה פה כל כך הרבה תנאים של עדים, שיהיו מכוונים, והתראות ועניינים. טוב, נמשיך קצת. וזה עניין המובא בזוהר, שרבי סמלאי, אחר שסידרו לו השולחן, היה מתפלל על מזונותיו. הפוך על הפוך. לא לפני שסידרו לו את השולחן הוא התפלל על מזונותיו, אחרי שכבר כל השולחן היה ערוך עם כל מזונותיו, אז הוא נזכר פתאום להתפלל על מזונותיו. ולמה לא היה מתפלל מקודם זה? כי אחר כך נראה כשב. אלא לרמוז על העניין הנ"ל, כי השלם בזה היה דבוק בייחודו העצום. והיה דווקא מתפלל לאחר כך שמבורר בחושיו שמזונותיו מוכנים לו. כמו נשמות בנצחיות, אשר כל השגתם ברורים להם בהשגתם, מכל מקום מתפללים עליו, כי בקיאים הם המאי אלמה, שאין ההשגה עניין המדבק בדרך החיוב כלל וכנן. זאת אומרת, למה להתפלל? כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. ציווה אותנו על תפילה. האבות הקדושים תקנו את התפילות ואנחנו מצווים להתפלל. אבל בשביל שאני לא יחשוב שאני על ידי התפילות שלי מזיז דברים, אז הוא התפלל אחרי שמזונותיו היו מסודרים כבר על השולחן. לרמוז על העניין הנ"ל,
כי השלם בזה היה דבוק בייחודו העצום. אחד יחיד ומיוחד, שהוא הפועל ואין בלתו. והיה דווקא מתפלל אחר כך שמבורר בחושיו שמזונותיו מוכנים לו. למה? בכדי לא להיכשל בבית רשויות. לקיים את מצוות התפילה, אבל לא להיכשל בבית רשויות. דבר עמוק מאוד, מאוד עמוק. מעניין ועמוק. כי אתה חושב שאתה פעלת את התוצאה על ידי תפילתך. אז כאילו אתה שותף לקדוש ברוך הוא באמת. שאם אתה לא היית מתפלל, אז התוצאה לא הייתה באה. אז הוא אומר, לא, התוצאה יכולה לבוא גם בלי קשר אליך. ואף על פי כן אתה מצווה להתפלל. ואתה מצווה לעבוד בתורה ובמצוות, הכל, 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 ולהתאמץ התאמצות עצומה. אבל תדע שלא אתה פעלת. זה האמת פשוט, זה האמת. אז... מרגיע קצת. מרגיע. יש בעל הבית. כן. נכון. הוא אומר, הנשמות, דבר על נשמות הצדיקים, נרנדה צדיקים, שכל השגתם ברורים להם, הם כבר עולמך תראה בחייך, הם כבר רואים מה שהכל נתון. בכל אופן מתפללים. כן. נכון, נכון. אין דבר יותר שלם מלב שבור. נכון. כן. ולטובתך כל זה. לא לטובת הבורא, זה לטובתך כל התהליך. כן. לפי זה קשה מאוד מאוד מה שחז"ל אמרו, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. לפי כל המאמר הזה, קשה מאוד. התשובה היא שהצדיק הוא גוזר את עצמו, ולכן הקדוש ברוך הוא מקיים. גוזר את עצמו זה כמו ברית מילה. לגוזר ים סוף לגזרים. צדיק גוזר את עצמו, כלומר הוא מבטל את עצמו, כי יודע שאין עוד מלבדו, ואין האדם פועל שום דבר. בזמן שאדם מגיע לאמת הנפלאה הזאת, שאין פה אדם בעצם, אתה מחויב לעבוד ולעשות הכל הכל ואם אין אני לי מי לי, ובסוף אין פה אדם בכלל, רק הבורא. אז הקדוש ברוך הוא מקיים באמת. כי בזמן שאדם דבוק באמת האבסולוטית הזאת, אז השם יתברך באמת מאיר.
יש כאן השתוות הצורה מלאה בין הקדוש ברוך הוא לאדם. האדם בא ודופק על השולחן ואומר, מגיע לי. נבטל את הרצון. את הרצון לקבל, כן. צדיק גוזר. אצל אנשים כאלה שמסוגלים לגזור את עצמם, אז הקדוש ברוך הוא מקיים. אבל לא שהצדיק הוא מרקיד את הקדוש ברוך הוא כמו איזה דוב שרוקד לפי החליל שלך. כן. נכון. כן. מי אומר? רב חיים, כן. כן. ותעותים הנ"ל, תעותים. מה זה תעותים? טעויות. טעויות הנ"ל נמשכות גם כן משליטתו יתברך, כי רצונו זה פעולתו יתברך. כלפי הנברא כל מה שמושג מרצונו נראה כטבע מחויב. כמו שהשם יתברך רוצה שכל נברא יאכל ועל ידי כך ימשוך לו חיותו, תכף כלפי הנברא אשר רצונו יתברך מתחזק עליו נדמה לו כחיוב מוחלט. כמו כן, כיוון שרצה הקדוש ברוך הוא וקבע עבודה ושכר, על כן נראה בעיני המקבל שכרו כטבע מחויב, אשר בעבודה תמון אותו הכוח ליתן עליה שכר, שזהו שקר. אדרבה, הוא בחינת הופכי כנה. אלא כיוון שהבורא רצה בזה ליתן שכר דווקא על ידי עבודה, מתחזק הרצון הזה על הפעולה ונראה כנמשך מחויב. מה הוא אומר פה? הוא אומר שהטעויות שלנו גם נמשכות מהבורא. בגלל שהבורא קבע עבודה ושכר, אז כמו שהוא קבע שאם אנחנו אוכלים, אז אנחנו מקבלים אנרגיה ומתחדשים, אז כאילו רצונו הופך אצלנו לטבע. הוא רוצה שהעסק ילך על ידי עבודה ושכר, אז זה כבר נדמה לנו שזה עבודה ושכר. אז יוצא שגם הטעות שלנו נמשכת בעצם מרצונו יתברך. אני ראשון ואני אחרון. וזה עניין שבת ראשון שלא היה בו שלמות הנדרש. הרי כתוב שאם ישראל שומרים שתי שבתות, תהיה הגאולה. למה שתי שבתות? התשובה היא כי בשבת הראשונה הנברא חושב שהוא שותף. הרי כתוב אשר ברא אלוקים לעשות. אז הוא ברא והשאיר לנו מה לעשות. אז בשבת הראשונה הנברא באמת חושב שהוא שותף. שבת השנייה הפירוש הוא שהוא משיג את האמת. ולכן נגלים דווקא על ידי שתי שבתות. שבת ראשונה ככה, שבת שנייה השלמות הגמורה. למה שלא יהיה ישר השלמות הגמורה? למה צריך שתי שבתות? שיהיה ישר השלמות הגמורה. למה צריך קודם שבת שאני חושב שאני שותף אחרי זה? התשובה היא כי אין אדם עומד על דבר הלכה, אלא אם כן נכשל בו. למה באמת? למה אין אדם עומד על דבר הלכה אלא אם כן נכשל בו? כי אין אור בלי כלי, הכישלון הוא כלי, ואז אתה יכול לקבל את האור. כן, התפשטות האור והסתלקותו הם העושים את הכלי רצוי לתפקידו. אם השאר אמרנו, דברים על שבת תודעתית, לא שבת
שבת תודעתית. זה שבת בתודעה. שאדם מרגיש את מציאות האלוקות ואת כל המציאות של עצמו והבריאה בצורה מושלמת. מעין עולם הבא. איפה אני מרגיש מעין עולם הבא? בחוץ או בפנים? ברור זה בתודעה. זה שהשבת היא בתודעה זה פשוט. אבל מקרא אינו יוצא מידי פשוטו לגבי המצוות. יש איסורי מלאכה, יש חיוב תפילות, חיוב קידוש וכו'. שלוש סעודות. טוב, סיימנו. פלל ערבית. ניפגש עוד שבועיים בלי נגיד.